אני עובר איתכם לפרק הזה, קונופה של הערות שוליים. הערות שוליים מחולקים להערות שוליים והערות סיום. הערות שוליים נמצאים באותו דף, אבל כאן כאילו בסוף. בואו נראה. בערים שונות היו אלים מקומיים. מה זה הכוונה אלים מקומיים? אני רוצה לכתוב. אז אני אומר, עומד בנקודה שאני רוצה, אוסף הערת שוליים, ולמטה כותב את המספר 1, ואני כותב אל מקומי, וכו' וכו' וכו', בלה בלה בלה. גמרתי לכתוב את הנושא הזה, אני צריך לחזור לדף, למקום הקודם. כשאני עושה Shift F5 מחזיר אותי למקום הקודם שהייתי. והנה כאן אנחנו רואים אחד. הנה כאן נערות ספציפיים. על איזה נערות מדובר? עוד פעם, אני בא לכאן, אוסף הערת שוליים, הוא כבר 2. אני כותב נערות, הכוונה, בלה בלה בלה, Shift F5, אנחנו שם. אם אני שם לב שבשלב מסוים הייתה לי הערה לפני זה, בתרבות היוונית, תרבות היוונית, מאוד חשוב, הערת שוליים, אז האחד הוא הפך להיות, וכל השאר קיבלו דירוג במקומות, ואני כותב את ההסבר של אותו נושא, עוד פעם, הכוון ברור, Shift F5 וכן הלאה. כשאנחנו עוברים לעמוד חדש, אז הסיפור הוא ממשיך, יש כל הערות ממוספרות, אני איך כאן, מעטים החוקרים של בעלי החיים, מה הכוונה בבעלי החיים, אז בואו נוסיף הערה, ואני כבר בעמוד חדש, רואים מספר 4. בעלי חיים וכן הלאה וכן הלאה. הכוונה היא בלה בלה בלה. אם אני רוצה כאן לרדת שורה, עדיף לא באנטר, אלא בשיפט באנטר, כדי שימשיך באותו, כאילו באותו קטע, משהו בסגנון. אוקיי, אז הערות שוליים, אנחנו מסכמים, שזה הערות שמצטרפות בסוף הדף, הן ברמה של כל המסמך כולו, הן מוספרות בסדר רץ, אנחנו יכולים לראות ככה, בצורה כזאת, את כל ה... אפשרויות עצמם. בהערות עצמם, כמו שראיתם כרגע, כשאני עומד על הערה, מיד מופיע ההסבר. בזמן שאתם קוראים בתרבות היוונית, רגע נעמוד, הבנתי. ומה זה כאן נערות ספציפיים? נערות וכו'. כשאני רוצה לקפוץ, אני יכול, בזמן הקריאה אני יכול לראות את זה למטה, אם אני מדפיס את זה. אבל בזמן הקריאה עצמה אין צורך, פשוט לעמוד על התא עצמו ולהציג. יש לנו פה גם את הכפתור הזה, הצג הערות. כשאנחנו לוחצים על הצג הערות, אתם שמים לב, הוא עובר מהמספר עצמו אל ההערה עצמה. בואו נראה עוד פעם דוגמה. אם אני עומד כאן בהערה מספר 3, באזור הזה, הצג הערות, הוא קופץ להערות למעלה, והופ, וכמו השיפט 5, מחזיר אותי מהערה למיקום שלה. תרבות היוונית, אותו כנל, הנה זה כאן והנה זה שם. אז זה מאוד נוח לעבוד ככה ולקפוץ ולראות הערות של כל נושא ונושא שכתבתם.